שלום לצופי הערוץ שלנו. אני יהודה בחנה, מקהילת רועי ישראל בירושלים, ואנחנו ממשיכים את הסדרה מדי שבת בשבתו, והיום אנחנו בפרשת בהעלותך. פרשת השבוע מתחילה בפר... במילה בהעלותך. בהעלותך את מה? דבר אל אהרון ואמרת אליו בהעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. הנרות במנורת המקדש היו מופנים כלפי פנים, אל הנר האמצעי. הפוקוס הוא כלפי פנים. בפרשנות מסוג מדרש אנחנו מביטים על הנרות ומשווים אותם אלינו. האור שלנו בראשונה מופנה כלפי פנים. וכך גם הביקורת, אור הביקורת. אם אנחנו רוצים לתת ביקורת, אנחנו מתחילים עם עצמנו. לדעתי הרעיון הזה הוא אבן יסוד בלימוד של ישוע. רוח הברית החדשה ורוח האמונה שלנו מבקשת שבמקום שנצביע מה רע אצלו ואצלו ואצלו, כדאי להדגיש מה טוב אצלי, באילו תכונות טובות ישוע והאמונה ממלאים אותי, כאשר הנרות שלנו יאירו כלפי פנים, או אז נוכל להאיר את העולם. וזאת בעזרת אורו של ישוע המשיח שנמצא בקרבנו. דוגמה לכך שהאור, כלומר הפוקוס, זוהר כלפי פנים, אנחנו מוצאים בסוף הפרשה, בסיפור המוזר של שלושת האחים, מרים, אהרון ומשה. בפרק י"ב מרים מרחלת על משה, וכחלק מהתלונות או הטענות של מרים ואהרון הוא על מתנת הנבואה. הם שואלים, מה אלוהים מדבר רק עם משה? לא, אלוהים מדבר גם איתנו. זה בולט מאוד שלעומת הטענות שלהם על משה כתוב, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. משה כל כך ענב שהוא אפילו לא מגן על עצמו. הוא לא הולך להצביע מה רע אצלו ואצלה. משה לא הולך להצביע על חטא לשון הרע. או הקנאה שסביר להניח מילאה את ליבם. האם משה הוא נביא כיתר הנביאים? התשובה היא לא. אלוהים קורא למרים ואהרון ואומר להם, שמעו נא דבריי. אם יהיה נביאיכם אדוני במראה אליו, התוודה בחלום אדבר בו. לא כן עבדי משה. בכל ביתי נאמן הוא. פה אל פה אדבר בו, ומראה לא בחידות ותמונות, אדוני יביט. ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? אל כל הנביאים, אלוהים מדבר בדרך חלום, בדרך מראה או בחידה. אבל עם משה, אלוהים מדבר פנים אל פנים. ולכאן נכנסת הענווה של משה. ככל הנראה, הסובבים את משה, אפילו אחיו לא מודעים לקשר הכל כך מיוחד וייחודי שבין אלוהים ומשה. הגדולה של משה נראית גם ואולי בעיקר לאחר שמרים מקבלת את העונש. הרי מרים נענשת במכת הצרעת כעונש מלמעלה. האם משה שמח להעיד? האם הוא חושב שמגיע לה? האם הוא מקבל את העובדה שאלוהים מעניש את מרים? וזהו, מתקדמים הלאה? לא. הוא מיד צועק אל אלוהים. ויצעק משה אל אדוני לאמור, אל נא רפה נא לה. משה לא רוצה ברעת אחותו, גם אם היא דיברה עליו. משה מלא באהבת אמת. בברית החדשה, שאול השליח מגדיר לנו מהי אהבת אמת. וזו... הגדרתה. אהבה סבלנית ונדיבה. אהבה איננה מקנאת. אהבה לא תתפאר ולא תתנשא. היא לא תנהג בגסות. לא תדרוש טובת עצמה. לא תרגז ולא תחשוב רעה. אהבה לא תשמח בעוולה. היא באמת שמחתה. היא תכסה על הכל, תאמין בכל, תקבל הכל. ותסבול את הכל. מה קורה כאשר הביקורת לא מתחילה כצעד ראשון כלפי פנים? מה קורה כאשר אנחנו לא, לא לוקחים אחריות? המרמור משתלט על לבבות האנשים, וזה יוצר קושי אדיר בהנהגה. כנראה שמאז ומעולם התלוננו לאורך ההיסטוריה על המנהיגים בזמן הכהונה שלהם. בעולם כמנהגו נוהג, הוא מזכיר ומתגעגע למנהיגים הנוסטלגיים מן העבר, שבתקופתם לא קיבלו הערכה כראוי. אנחנו מתגעגעים למנהיגי העבר, בין אם הם היו מנהיגים טובים, או בין אם הם היו מנהיגים רעים. הזיכרון שלנו פשוט קצר. הנה, כבר בפרשה שלנו, רק שנתיים עוברים, וכבר עם ישראל שכח את סבלות מצרים, וכביכול מתגעגע לטוב ולרווחה של מצרים. היום, היום אנחנו מסתכלים אחורה על משה, נביא שדיבר פנים אל פנים עם אלוהים, מנהיג שהציב את עצמו כחוצץ בין זעם האלוהים לבין העם, מנהיג שבמו ידיו, או יותר נכון, במו רוחו, עקשנותו ואהבתו לעם ישראל, הציל אותנו. הלוואי והיה לנו כזה מנהיג. אז על מה בני ישראל מתלוננים? על מה הם מתלוננים שוב ושוב? מדוע כולם, כולל משפחתו מקרבה ראשונה, תוקפים אותו? כי כולנו אוהבים לשבת בנוח על הספה ולתת ביקורת על אחרים. אנחנו טובים בלשבת בנוח ולצעוק בביטחון רב על שחקני כדורגל או שחקני הכדורסל. איזו החמצה! אפילו אני הייתי מפגיע את זה. אנחנו נוהגים להאשים אחרים, כי אנחנו מדלגים על הצד הראשון שהוא ביקורת עצמית. כבני אדם אנחנו אגואיסטים, ואנחנו מציבים את עצמנו במרכז, במחשבה שמגיע לנו. אתה רוצה לראות שינוי? השינוי מתחיל אצלי, השינוי מתחיל אצלך. בפרשת השבוע שלנו יש את הברכה המפורסמת. ויהי בנשוא אהרון. ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. מה זו הברכה הזו? על מי היא נאמרת? על איזה אויבים? האם יכול להיות שמדובר על אויבים מבפנים שהם לא פחות נזיקים מאויבים שבחוץ? המחשבה הזו מקבלת חיזוק מכיוון שמיד לאחר הברכה הזו תלונות העם מתחילות, מהומות, בכי. כל זה קורה במקום שקוראים לו קברי התאווה, על שם הקברים הרבים של הרוגי אותו המרד. התככים בעם גבו קורבנות רבים. ומיד לאחר מכן, אנחנו קוראים על המרד המשפחתי ברשות מרים ואהרון. בשבוע הבא, אנחנו מגיעים לשלח לך, שזה מרד עם ישראל. והעונש של 40 שנה במדבר עד שימות הדור. אז איזה מאויבים גרוע יותר? אלו שהם בפנים או אלו שהם מבחוץ? עם ישראל מתלונן דרך קבע אל משה והמאבקים הפנימיים האלה פוגעים פגיעה אנושה בהנהגה, במשה. מול אויבים חיצוניים אנחנו מתאחדים, אנחנו חזקים יש לנו כוח, יש לנו מוטיבציה, אבל אל מול אויבים פנימיים המורל מתרסק, אנחנו מתייאשים. כיצד משה מגיב? לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה, כי כבד ממני. ואם ככה אתה עושה לי, הרגני נא הרוג. אפילו משה, המנהיג הגדול ביותר, לא מסוגל לעמוד מול הביקורת וההשתלחות, גם אם היא חסרת בסיס. ולכן ראוי שנרות המנורה, שנרות אור החיים שלנו, יאירו כלפי פנים. ראוי שנשאל את עצמנו, האם אני יכול לעשות טוב יותר? אם התשובה היא כן, קום ותעשה, קום ותשפר. אך אם התשובה היא לא, אז ראוי לפחות שניתן גיבוי לאלה שעושים או מנסים לעשות. זו צורה אחת לדרוש על הנרות המנורה. אל מול פני המנורה יאירו, כלומר כלפי פנים. המנורה הזו הפכה לסמל מרכזי ביהדות ובישראל. למעשה המנורה היא סמל מדינת ישראל. ענפי הזית מימין ומשמאל, מצד אחד הם מסמלים את השאיפה לשלום, ומצד שני הם מבוססים על הפסוקים מההפטרה, מזכריה פרק ד'. ויאמר אליי מה אתה רואה? ואומר ראיתי והנה מנורת זהב כולה וגולה על ראשה ושבעה נרותיה עליה שבעה ושבעה מוצקות לנרות אשר על ראשה ושניים זיתים עליה אחד מימין הגולה ואחד על שמאלה. בהמשך הפסוקים מצוטט לנו הפסוק הידוע מזכריה לא בחי ולא בכוח כי אם ברוחי, אמר אדוני צבאות. בברית החדשה, שאול השליח מתרגם את ההבנה שבפסוק הזה. לא בכוח האדם, אלא ברוח אלוהים. לפיכך, אין זה בידיו של האדם הרוצה או המתאמץ, כי אם בידי אלוהים המרחם. כלומר, הישועה היא בחסד האלוהים, ולא בכוחו של האדם. אנחנו רואים את הדוגמה לכך ביציאה מצרים. עם ישראל לא נושע בכוחו, הוא, גם אם העם מאוד רצה. הם לא יוכלו להושיע את עצמם. אלוהים ריחם על עם ישראל, והוא, אלוהים, הושיע אותנו ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה. הכוח שייך לאלוהים ולא לאדם. הסיפור של עם ישראל הוא הדוגמה והוא האב טיפוס לכל רעיון הגאולה, לחיבור עם אלוהים ולעבודת אלוהים. והנה בחלק הראשון של פרשת בעלותך אנחנו ממשיכים את העיסוק בעבודת המשכן והקדשת הלוויים לעבודה. אם אנחנו נשים לב אנחנו עוברים על אירועים כגון חנוכת המשכן, הקדשת הכוהנים והלוויים, האירועים האלה צמודים למסופר בספר שמות. כדאי לשים לב לציון הזמן בשני הספרים. ציון הזמן בסוף ספר שמות הוא, ויהי בחודש הראשון, בשנה השנית, באחד לחודש הוקם המשכן. וציון הזמן בפרשה שלנו הוא, וידבר אדוני אל משה במדבר סיני, בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים. בחודש הראשון לאמור. כלומר, מדובר כאן על אותה התקופה. ומכיוון שיציא המצרים הוא האבטיפוס לרעיון הגאולה, אז לכן התורה מתעכבת בעריקות ובפרטי פרטים על תהליך הגאולה של העבדים העבריים וההפיכה שלהם לעם ישראל. חלק חשוב מהתהליך הזה התרחש על ידי פרויקט משותף, פרויקט המתיימר לבנות בית לאלוהים. בהקדשת המקדש שלמה שואל שאלה רטורית אם השמיים לא מספיקים על מנת להכיל את אלוהים אז איך האדם יכול לבנות בית לאלוהים? כי אמנם יישב אלוהים על הארץ? הנה השמיים ושמי השמיים לא יחלחלוך אף כי הבית הזה אשר בניתי כאשר היום אנחנו מדלגים על החלקים המשעממים כגון הוראות המשכן בתורה אנחנו מפספסים עומק אדיר ממשמעות דבר אלוהים, כי מסתבר שזה חשוב. הוא בעל משמעות אדירה. אנחנו פשוט לא מבינים ולא מפנימים את גודל החשיבות שלה. לשם השוואה, מצד אחד נשים את סיפור הבריאה, וסיפור הבריאה מתואר לנו בחופן פסוקים, שבהם כלו לנו בריאת השמש, הכוכבים, היקום, כדור הארץ, הערים, הוודיות, השמיים והים. עופות השמיים, דגת הים ואת חיית הארץ למיניה, את הבהמה למינה ואת כל רמס האדמה למיניהו. כל הבריאה מתוארת בחופן פסוקים. לעומת זאת, תיאור בניית המשכן במדבר, פרקים על גבי פרקים של פירוט מדוקדק של גודל של כל יריעה, כמה לולאות בכל יריעה, ואת סוגי החומרים והגודל. של כל כלי המשכן, וכל זאת בפרטי פרטים. ועשית שולחן עצי שיטים, המתיים עורכו ואמה רוחבו. ואמה וחצי קומתו. בנוסף לכל הפרקים הרבים שמתארים לנו את הקמת המשכן, ישנם פרקים נוספים שנוגעים לצורת העבודה הקשורה למשכן. הכהנים, הלוויים, ותורת הקורבנות. שלמה המלך בזמנו שאל שאלה רטורית. האם אלוהים זקוק לבית? בפרשה שלנו נשאלת שאלה דומה. בתחילת הפרשה אלוהים מצווה את אהרון לעלות נרות על המנורה. האם אלוהים זקוק לאור מנורה? והרי אלוהים הוא כולו אור. זה כתוב לנו בהתגלות בירושלים החדשה. ולילה לא יהיה עוד. ולא יצטרכו עוד לאור נר ולאור שמש, כי אדוני אלוהים הוא יאיר להם. אם אלוהים הוא אור, איזה ערך יש בנרות המנורה שבני ישראל מדליקים. כאן יש לצטט מדרש יפה. לפני כן נציין כמה מילים על מנת שנוכל להבין כראוי את המדרש. תקן לי, זה הכן לי סעודה של הדיוט, זה של אדם פשוט. שמשים, הם משרתים. למה הדבר דומה? למלך שהיה לו אוהב. אמר לו המלך, תדע שאצלך אני סועד. אלה, לך ותקן לי. הלך אוהבו והתקין לו מיטה של אדיוט, מנורה של אדיוט ושולחן של אדיוט, כיוון שבא המלך, באוי עמו שמשין סביבו. מכאן ומכאן, מנורה של זהב לפניו. כיוון שראה אוהבו את כל הכבוד, התבייש, והטמין את כל מה שהתקין לו. היה הכל הדיוט. אמר לו המלך, לא אמרתי לך שאצלך אני סועד, למה לא התקנת לי כלום? אמר לו אוהבו, ראיתי את כל הכבוד הזה שבא עמך, ונתביישתי, והטמנתי את כל מה שהתקנתי לך, שהיו כלי הדיוט. אמר לו המלך, חייך שאני פוסל את כל כלי שהבאתי ובשביל אהבתך. אינני משתמש אלה בשלך. המלך בא אל חברו הביתה. מצד אחד, האדם הפשוט השתדל מאוד עבור חברו ומלכו, הכין ארוחה ורהיטים, כל זאת לכבוד המלך, אך ברגע שהאדם ראה את הכבוד, את העושר, את המותרות המסנוורת של המלך, אותו אדם התבייש בפשטות ביתו, הוא התבייש בפשטות מעשיו וחפציו והחביא אותם. המלך מצידו עונה לחברו, לכבודך אני מוותר על כל כלי המלכות היקרים, ואני לא מעוניין להשתמש אלה רק במה שאתה הכנת. זאת מכיוון שאני אוהב אותך, ואני יודע שמה שאתה הכנת נעשה באהבה. כאנשים פשוטים, איך השירה שלנו ההלל שלנו יכול להתחרות בזו של מלכי השרת. מבחינת האיכות היא לא יכולה, אבל אלוהים מסתכל אל תוך לב האדם, והתפילה, השירה, ההודיה שבוקעת מהלב שלנו, היא זו שבוקעת שערי השמיים. באותה צורה אנחנו עלולים לחשוב ואיך אני משרת את אלוהים? מי אני? האם אני ראוי? ולתוך השאלה הזו עולה המחשבה הראשונית. רגע, איך אני בכלל מתחיל בלשרת את אלוהים? מה הוא רוצה? הברית החדשה עונה לנו על השאלה הזו. יאמר המלך אל הניצבים לימינו, בואו ברוכי אבי, ורשו את המלכות המוכנה לכם מאז היפסד תבל. כי רעב הייתי ונתתם לי לאכול. צמא הייתם והשקדם אותי. עובר אורח הייתי ואספתם אותי ערום והלבשתם אותי. חולה הייתי וביקרתם אותי. במאסר הייתי ובאתם אליי. אותם צדיקים ישאלו את המלך. הם ישאלו את אלוהים: מתי עשינו לך, אבינו שבשמיים, את כל הדברים האלה? וכי אלוהים צריך בגדים? וכי אלוהים צריך ביקור? ואז אלוהים עונה, אמן אומר אני לכם, מה שעשיתם לאחד מאחיי הקטנים האלה, לי עשיתם. אהבה והשירות שלנו לאלוהים מתחיל באהבה והשירות שלנו לבני האדם שמסביבנו. הברית החדשה נותנת תשובה נחרצת לשאלה שלנו, כיצד ניתן לשרת את אלוהים. אלוהים מצווה עלינו להדליק מנורה לכבודו, על אף העובדה שהוא אור. ישוע המשיח והברית החדשה מלמדים אותנו שאנחנו משרתים את אלוהים דרך שירות לבריאה שלו, לאנשים שהוא ברא בדמותו ובצלמו. אלוהים בוחן את הלב שלנו, והמעשים היוצאים מכוונת הלב הם המעשים הרצויים, הטובים. ‫והטהורים ביותר לפני אלוהים. שבת שלום.